לא פעם נכשלתי במבחן והרגשתי שאני מין כישלון. מה שמוכיח לי היום שאני לא. שאני כן יכולה להצליח. ממוצע שלי היום 90. ובבית הספר לא היה לי את זה. זה היה מין איזשהו סדק שהיה לי בלב. למה אני לא מצליחה או... אבל אני יכולה להגיד שכשהיו לי מורים שנגעו לי ללב, הרגשתי שכן הצלחתי. תלמיד שהיה לו בעיות התנהגויות מאוד מאוד גדולות, ולאורך כל השנה, שנה שעברה, הוא שעה יום-יום, והשנה רואים שינוי. הוא תלמיד שלי. רואים שהתלמיד משקיע, אכפת לו, וכל זה משיחות אישיות שערכתי איתו. בעצם העובדה שגרמתי לאותו תלמיד לבוא לבית ספר בחשק, לבוא לבית ספר עם שמחה, וכן רצון ללמוד, וכן להצליח, בשבילי זה עולם.